טוב, רציתי להגיד לכם דבר כזה. אני 40 שנה חי בנשר, בבעלה, יוצא. אתם יודעים מי אני ומה אני. אני תמיד בן אדם שאוהב לעזור לאנשים, לתת לזולת, אוהב לעזור לאנשים. אני תמיד אני עוזר לאנשים. ומה אני עשיתי בחיים שלי? עזרתי לאנשים מבוגרים לעבור את הכבישים. ואין הרבה כמוני, שתדעו, אני אוהב לעזור לאנשים. תדעו, אני ב6/4, אני איבדתי את אמא שלי אחרי 40 שנה, אני בן 39 היום ואני לא נראה בכלל. אין דברים כאלה, כמה אנשים אוהבים אותי, כמה תומכים בי. אין אליכם עם ישראל, אוהב אתכם מאוד. עכשיו כרגע אני נמצא באזור שאני לא יכול להגיד לכם, אבל תדעו לכם, יש לי הרבה אהבה, יש הרבה תמיכה, דברים כאלה בעולם לא היה גם. שידעו, אין כמו אמא ואבא, תמיד תשמעו על אמא ואבא. אני עזרתי לאמא שלי עד יומי האחרון, ועל מה שאני צריך להילחם, אני אלחם. טוב, אם את תשמרי עליי מלמעלה, אוהב אותך, אני עוד יבוא למצבה שלך, אני אשטוף לך את הקבר, אני מבטיח, אמא, אני אוהב אותך. ושתדעו, אין כמו אמא ואבא, אוהב אתכם. מי שאוהב אותי, שירשום לי תגובה, מי שלא, לא. שידפדף לי, דף. כל האנשים שהיו איתי, והלוואי שלי, אמא שלי, אני מאחל לכם פי מיליון, אוהב אתכם. יהיה בסדר בעזרת השם.